לא. מה רוי, מה אתה סתום. בוא נרים מכות. מה אתה סתום? בוא נרים מכות. מה אתם סתומים? לא רק דרך המחשב. סתומים. יש לך רק דרך האינטרנט לקחת משחקים בחינם. מה אתה סתום? מה אתה סתום? סתום. מי סתום? זהירות, אנשים, זהירות. לאט לאט, בלי לחץ, איזה לחוצים, אחי. תעברו. תראו, רחוק אליהם. יואו. ימינה, זה ימינה. לא נראה לי. רגע. יש מצב גדול. ימינה. מה, אני אחד שלא יודע, אחי? אני אחד שיודע. קדימה. ישר! אמרנו שסבתא שלך זונה, לא צריך לספר לנו את זה ככה. בוא כבר, בוא, לפני שאני מחשגז אותך. לפני שאני אתרלח אותך. יש גוזים.